היום אנחנו נאמר מסכת יבמות דף קט"ז, זה הדף לשבת, אנחנו נתחיל מהמשנה בסוף קט"ז עמוד ב' למטה. בית שמאי אומרים, תינשא ותיטול כתובתה. יש לנו אישה שבעצם מעידה שבעלה מת, היא יכולה, כן רש"י אומר, על פיה, רק משום העדות שלה, מותר לקבל את העדות, שוב, עניין של עגונות וזה, לא רק להתחתן, גם היא יכולה לקבל כתובתה. בית הלל אומרים, תנסה ולא תיטול כתובתה, מה זה אומר? לעניינים, אנחנו רק מתירים את זה משום עגונות, מה פתאום אנחנו מתירים לדיני ממונות? אמרו להם, בית שמאי, התרתם ערווה חמורה ולא נתיר ממון הקל, הוא אומר, אני לא מבין. הרי אם ערווה אנחנו מתירים על פי עדך, ברור שנתיר ממון, אז אמרו להם בית הלל, מצינו שאין אחים נכנסים לנחלה על פיה. אם אישה מעידה שבעלה מת, הרי האחים יורשים אותו, כן, במקרה שהאבא לא בתמונה. עכשיו, האחים, או שאולי אנחנו מדברים על הבנים שלו, הם לא יכולים לבוא ולירש אותו על פי עדות שלה. עדות עד אחד או עדות של אישה עצמה, זה רק מתיר את האישה להתחתן. זה לא מתיר עניינים כספיים של נחלה. אמרו להם בית שמאי, רגע, בואו נפצל בין הירושה שהולך לאחים, לבין הכתובה של האישה. נכון ששניהם ממון, אבל הכתובה, בואו נראה. הלא מספר, מספר כתובה נלמוד, שהוא כותב לה, הרי בכתובה מה כתוב? שאם תנסי לאחר, תצרי מה שכתוב לכי. הרי אם את כבר מתחתנת עם מישהו אחר, כי את כבר לא אשתי, אז את יכולה לקבל את מה שמגיע לך. זאת אומרת שברגע, כאילו הכסף של הכתובה, תלויים ממש ביכולת שלה להתחתן. אז אם היה לך מתיר להתחתן, אז ברור שהיה לך את יתיר לה, לתור כתובתה. אבל זה לא קשור לירושה, לגבי האחים, זה משהו אחר. חזרו בית הלל לרוק כדברי בית שמאי, בית הלל אמרו, כנראה אתה מסכים. אמר רב חיסדא, אז הגמרא מתחילה עם דברי רב חיסדא. נתייבמה, יבמה נכנס לנחלה על פיה. אם היא נתייבמה, הרי היבם שלה, אז זה אותו דבר בעצם. הרי ייבום, ונראה את זה עוד דקה. בואו, אני אפילו אקרא ונמשיך. בעצם, אם האח מקיים מצוות ייבום, בואו נגיד, היא מעידה שומת, ושאין, כאילו, אין לו ילדים, הרי נופל ייבום לאחיו, אז הוא יורש. כשדיברנו במשנה שהם לא יורשים, זה באופן רגיל, כשיש לו בנים, אבל, כאילו, יש לו, כן, אבל אם אין לו ילדים, ויש חיוב ייבום, אז היבם כן. יורש. הם דרשו מקרא כתובה, אנו לא נדרוש מדרש תורה, יקום השם אחיו, אמר רחמנה, והרי כאן, הרי אם הם הולכים על בסיס מה שכתוב בכתובה, ברור שאנחנו יכולים ללכת על בסיס מה שכתוב בתורה, תורה כתוב יקום השם אחיו, זאת אומרת מקבל את הנחלה, בגלל שהוא עשה ייבום, אז ברור שהוא מקבל הנחלה. אמר רב נחמן, באה לבית דין ואמרה, מת בעלי, התירוני לנשא. שוב אנחנו נכנסים למה אני, או מתי אנחנו נאמין לאישה, מה הניסוח הנכון. אם היא אומרת, תראו, מת בעלי, ואם כן אני מבקשת שתתירו לי להתחתן מחדש, מתירים אותה להינשא, ונותנים לה כתובתה. Okay? אז גם יכולה להתחתן וגם לקבל כתובתה. מה אם היא אומרת, תנו לי כתובתי? היא באה לביתים, לא בטענה שהיא רוצה להתחתן, היא באה לביתים, בעלי מת, אני רוצה את כסף הכתובה. זה תיאום ממוני בלבד, אז לזה אנחנו לא נאמין, ולא רק זה, אף לנשא, הם מתירים אותה. לא נתיר אותה להתחתן, כי אנחנו חושבים בה, שבעצם היא רק באה בשביל הכסף. מי טיימה, דעת כתובעתה, כן? היא בעצם באה רק בשביל הכסף, אם כן, אנחנו לא מאמינים לה, אנחנו רק מאמינים לה, בכדי להתיר עגונות. היא באה אליה, עכשיו שאלו, מה לגבי תירוני לנשא ותנו לכתובתי מה? מה אם היא טוענת שניהם? האם אנחנו אומרים, כיוון דאמרה כתובתה, הדעתה זה כתובתה, זה שהיא מכניסה את עניין הכתובה לתמונה, זה אומר שהיא רק רוצה את הכסף ואולי משקרת? או דומה קומדי דילי ליני שאמרנו לבית דינה? או האם אנחנו אומרים שכשמישהו בא לביתי, מביאים את כל הטיעונים, עכשיו היא רוצה להתחתן, עכשיו היא גם רוצה לקבל את הכתובה בנוסף על הנישואים. אז האם זה בסדר? ואם נמצא לו מקומי לדילי ליני שאמר לו לבית דינה, ואם כן, אנחנו כן מקבלים את העדות הזאת. אם היא טוענת, אבל רגע, תנו לי כתובתי ותראו לי לנשא, האם הסדר חשובים מתחילה עם עניני כתובה, האם אנחנו חושבים בה? אפילו שהיא אומרת, והיא תראו לי לנשא.
החוודה ידעת דקטובעתי, או דמה הועיל דלו ידע במה המשטריה, או דמה, רק שנייה, זה אמור להיות יש מילה חסרה כאן, או דמה משום דלו ידע במה המשטריה. אולי היא פשוט לא מבינה איך עובדים הדברים, אולי היא התחילה מכתובה, כי אולי היא חשבה שקודם היא מקבלת כתובתה, ורק לאחר קבלת הכתובה היא יכולה להתחתן, ולכן אולי היא הקדימה את זה. או האם זה שהיא הקדימה את זה מראה שהיא באמת רוצה רק את הכסף. שנה הבאה. הכל נאמנים להעידה, okay? כל אישה בעצם נאמנת, היא נאמנת על עצמה, גם נשים אחרות נאמנות, חוץ מחמותה ובת חמותה וצרתה ויבינתה ובת בעלה. יש חמישה נשים, נראה בגמרא אולי יש יותר, שאנחנו חושדים בהן, שהם שונאים אותם, בגלל ששונאים אותם רוצים להרוס את החיים שלהם. אז לכן, הם בעצם יעידו שבעלה מת, היא תתחתן על פי העדות שלהם, הוא יופיע בתמונה בהמשך, כי הם בעצם יעידו שקר, הוא יחזור והיא תצטרך להתגרש ממנו, וזה בדיוק מה שהם רצו להשיג. Okay? כי מה למדנו? אם היא סומכת על ידך ולא עושה שיעורי בית כמו שצריך, הרי תצא מזה ומזה, גם כן, מהבעל החדש וגם מהבעל הקודם. אז, מי הם אלו? חמותה, כאמא שלו, בת חמותה, כהבת של האמא שלו בעצם, צרתה, אוקיי, אם יש לו עוד אישה, יבימתה, כי זה מי שהיבם נשוי לה, כי היא בעצם לא רוצה שהיא תהיה צרתה, ובת בעלה, אוקיי? אני מקווה שאני צודקת לגבי היבימתה, שניונת, טוב משהו, רק להיות בטוחה ב-100%, ובעצם בואו אני כבר אסביר, הוא בת בעלה, כאילו אם יש לבעלה בת מאישה אחרת, אז גם היא יש להם יחסים לא טובים. כן, נכון, זה בדיוק מה שחשבתי, היבימתה זה האישה של זה שהיא אולי תיפול אצלו לאיבור. אז עכשיו, כאילו מה קורה עם יבימתה? מה יקרה? הרי היא תטען שהוא מת, יבימתה, עכשיו היא הולכת ומתחתנת עם היבם, היא הופכת לצרה של היבם, אבל מה קורה בסופו של דבר? הבעל יחזור והיא תהיה אסורה ליבם, אוקיי? ולכן היא אוסרת אותה לעד עולמי עולמים ברגע שחוזר הבעל. אז עכשיו אומרים, מה בין גט למיטה? דווקא בגט, אם יש לנו גט והנשים האלו מעידות על, על, על הגט שהיא בסדר, אוקיי? ש... כן, בואו אני אקרא מרש"י, דאמר בפרק בית גיטין, אף אנשים שאין נאמנות לומר מת בעלה, נאמנות להביא גיטה ממדינת הים, כן, נגיע לזה אחר כך, שהם צריכים להביא את הגבל להגיד בפני נכתב ובפני נכתם, נשים אלו נאמנות, למה שאתה מוכיח? כי יש כתב, זה מוכיח, זה יותר חזק מ... כן, כלום. כאן סתם מדברות בלי להביא איזשהו מסמך. הרי שיש מסמך, אפשר לסמוך עליו. איבייל. עכשיו הגמרא שואלת, בת חמי אמר, מה עם הבת של חמי ולא של חמותה? האם היא אסורה גם? כן? זה בעצם, זה אחות הבעל מ... כן? או מה... יש להם אותו אמא או מאותו אבא. אז תמה דבת חמותה, האם אנחנו אומרים, הסיבה שבת חמותה, וכאן אנחנו ניכנס לכל מיני עניינים, מי שונאת את מי ומה הקשרים הבעייתיים ולמה. האם אנחנו אומרים שסיבה שבת חמותה משום דאי כאימא דסניאלי, הינה מסניאלי. עכשיו, אנחנו מניחים שהחמותה שונאת אותה, כן? נראה את זה בהמשך, למה בדיוק חמותה שונאת אותה. וזה קשור לירושה בעצם, שהיא אומרת, הרי הוא, כן, אוקיי, טוב, נגיע בפנים לחמותה, נחכה עם זה כרגע. אז אומרים, אם זה שחמותה שונאת אותה, ובגלל זה גם ביתה שונאת אותה, כן? אז נגיד, כן, אז החילקה אימא דסניאלי, כן, והחה, רק שנייה, כן, אז אם כן משום דאיקה אימא דסניאלי, הינה מסניאלי, אז היא תסנא אותה גם בדיוק כמו אימא שלה. והחה, לקה אימא דסניאלי, עכשיו בבת חמיה אין אימא בתמונה. עודו מתם דבת חמותה, תאמרה כאחלה לגרסנה דאימא. אם היא שונאת את בת חמותה, כאילו בת חמותה שונאת, סליחה, הסיבה שבת חמותה שונאת אותה, כי היא אומרת, היא תאכל את גרסנה דאמא. החנמי כאמר אכלה לגרסנה דבן נשי. הרי מה יקרה? הבת של חמותה או של חמיה, בעצם, ממה היא מודאגת? שמה יקרה כשאבא או אמא ימותו?
בסופו של דבר הכסף שלהם ילך לבן. עכשיו, הבן נשוא אל האישה הזו. זאת אומרת שהיא בעצם תאכל את הנכסים של, ששייכים לה, כן, לחמותה, כאילו, מה שהחמותה מביאה לתוך הנישואים, בעצם, כן, היא תיקח את זה, כי הבן יירש את זה, ואז בעצם, זה נכון גם לגבי החמיה וגם לגבי חמותה. ואם כן, בת חמותה, זה קשור, כן, כי היא גם, היא אומרת, מה שהיה לאמא שלי, את תאכלי, ולכן היא גם אומרת, מה שהיה לאבא שלי, את תאכלי, כי בעצם, גם חמותה וגם חמיה, בסופו של דבר, הכספים שלהם יוכלו לבן, שמשם יוכלו לאישה שלו. ואז זה בעיה. תשמע. אז בעצם אנחנו לא יודעים האם בת חמיה קשור, או כן, חלק מזה, או לא. אם היא נאמנת או לא נאמנת. תשמע, בואו נאמר מכאן. הכל נאמנים להעידה חוץ מחמש נשים, ואם איתה שיטה הוויין, הרי כתוב במשנה שלנו. חמש נשים. ואם כן, יש שש נשים, דווקא זה ברייתא, סליחה, שהכל נאמנים להעיד, כן, חוץ מחמישה, זה לא כתוב חמישה במשנה, מחמש נשים, אבל בברייתא כתוב חמש, ואם כן יש שש. אז אומרים לו, דומה, תמה דבת חמותה דאמר כך לגרסן את בן נשאי, כן, שזה בית של החמיה, לא שנה בת חמותה, לא שנה בת חמיה, כאילו זה לא משנה, זה בית של המשפחה של האבא, לא משנה אם זה מאביו או מאמו, אז אם כן, אפשר להגיד שבת חמותה ובת חמיה זה בעצם אותו דבר, ואם כן, ספרו את זה רק פעם אחת, ואם כן, זה חמש נשים ולא שש. רגע, עכשיו שואלים שאלה אחרת. כתוב חמש נשים, ובמקור אחר, וגם במשנה היו חמש נשים, והנתנן, אבל הרי כתוב במשנה, חוץ משבע נשים. אז איך אנחנו מסבירים את זה? וזה במקור אחר. אז אומרים, היי רבי יהודה, היא דתנן, הרי זה מופיע במשנה אחרת, שיטת רבי יהודה, שהוא אומר שבע. מי השבע? היי רבי יהודה, היא דתנן, רבי יהודה מוסיף, אף אשת אב והקלה. Okay, גם אשת אב, כאילו אמא חורגת, וכן שונאים את אשתו שלה, כן, האשת אב, כן, סליחה, האמא חורגת שונאת את הבת חורגת, והקלה. Okay, הבת של סליחה, מי שנשוי לבן שלה. Okay? אז, גם הם לא נאמנים, הקלה לא נאמנת. להעיד עליה, כאילו על האמא שבעלה, וכן, שזה, נראה את זה עוד שנייה, זה בעצם אותו דבר של חמותה לא נאמנת להעיד עליה. נכון? כאילו זה בדיוק ההפוך של חמותה. בשני הכיוונים זה עובד. Okay? ואשת אב זה בדיוק בת הבעל, כן, זה אותו דבר, זה פשוט, כן, היחס מהכיוון השני. אז הוא מוסיף שני אל, אז אמרו לו, חכמים אמרו, אשת אב, ראי בכלל בת הבעל, קלה היא, ראי בכלל חמותה, כאילו אם חמותה אסורה, אז גם הקלה אסורה להעיד על חמותה, ואם בת הבעל אסור, אז אשת אב גם אסורה להעיד על בת הבעל, ובת הבעל אסורה להעיד על אשת אב. אז בעצם לפי חכמים לא צריכים להזכיר אותם, הם בטח כלולים, כי זה אותו, זה הצד השני של אותו מטבע. אז אומרים, ורבי יהודה בשלמה חמותה סניה לקלה, דאמרה כאחלי לגרסן. אלא קלה, מה הייתה עם הסניה לחמותה? רבי יהודה אומר, הם לא אותו, כאילו אותו צד של אותו, או כאילו הצד השני של אותו מטבע. הסיבה שאנחנו לא מאמינים לחמותה, זה בגלל שהיא שונאת את הקלה, כי היא אומרת, בעצם הקלה יוכל את ה... היא תקבל את הירוש, כאילו הדברים שלי, מה שאני הכנסתי לנישואין לבעלי, הרי הוא יקבל את זה בירושה, ואם כן, כן, היא תקבל את הדברים שלי. אבל קלה, מה הייתה מסניה לחמותה? אבל לקלה אין את כזה דבר. החמותה לא מקבלת את הירושה שלה, אז אין טיעון שכזה, אז זה לא אותו דבר. ויש למה בת הבעל, דסניה לאשת האב. למה בת הבעל שונאת את אשת האב? תאמרה, כאחלה לגרסני, דאם. בעצם הבת של הבעל אומרת, שוב, הבת של הבעל לא נאמנת להעיד על אשת האבא שלה, אוקיי? אם האבא שלי, האם חורגת שלי, אני לא נאמנת, כי היא אומרת, בעצם היא אוכלת, עכשיו, האמא חורגת שלי
אוכלת מה שהאימא שלי, בוא נגיד שהאימא שלי מתה, מה שהיא הכניסה לנישואין עבר לבעלי. עכשיו, מי אוכל את זה עכשיו? מי? כן, זה כמו כל מקרה שיש משפחה, אם, כן, שהוא גירושין או זה או משהו, כן, ויש מי שחדשה שנכנסת לתמונה, הרי היא אוכלת את הירושה של הילדים, נכון? אנחנו לא תמיד מסתכלים על זה ככה, אבל זה ככה. כאילו, הוא מפרנס אותה, וזה בעצם, ולא רק זה, היא טוענת ש... זה בסדר, אוקיי, אז אני אקבל פחות כסף, אבל היא לוקחת את הדברים שהיו של האמא שלי פעם, ועכשיו היא אוכלת אותם. אז יש שנאה ממנה כלפי אשת האב, אבל אשת האב הייתה מסניה לבת הבעל, אבל איזה סיבה יש לה לשנוא את בת הבעל, אוקיי? האמא חורגת, לאו דווקא שונאת את הבת חורגת, אוקיי? עוד שנייה ונראה שכן, אבל חכי. אלא, אוקיי, אז יש לנו בעיה. חכמים אמרו, זה הצד השני של אותו מטבע. רבי יהודה אמר, זה לא כך. אז אם כן, למה, כאילו, ואז חכמים אמרו, ולכן זה רק חמש, כי מתוך החמש אפשר להגיע לשם. רבי יהודה הזכיר שיש שם. אז עכשיו אם הוא אמר שאין סיבה לשני אלו, כי זה לא הצד השני של אותו מטבע, אז אם כן, אלא מה הם הוסיף תרתי? אז למה הוא הוסיף אותם לרשימה? הם לא שונאים. עכשיו אומרים לו, כן שונאים, זה פשוט לסיבה אחרת. אלא קלה מתי מסניה לחמותה, זה מגלה לבינה כל דעבדה. הרי הקלה שונאת את האימא של בעלה, כי כל הזמן אומרת לבעלה, כן, לבעל של הקלה, כן, האימא אומרת, אשתך היא כך וכך, אשתך היא עשתה כך וכך, וכן היא לא אוהבת אותה, ואומרת דברים לא נעימים עליה. לכן הקלה שונאת אותה ורוצה, כן, שוב, כל זה שהיא יכולה להרוס לה את החיים, אם היא טוענת שמת הבעלה ובאמת הוא לא מת, ואז היא תצטרך להתגרש, ואז היא לא תהיה, כן, זה כל המטרה, להוציא אותה מהמשפחה ולבייש אותה. אז אשת אבנה, מי סניה לבית הבעל, זה מגלה לאביה כל דאבנה, כן, גם האמא חורגת, כן, שונאת לבת של הבעלה, כי היא גם לא אוהבת שאבא שלה התחתה מחדש, ומספרת כל מיני דברים לא יפים עליה. כן, מעניין, כי הדברים האלו לצערנו עדיין תקפים היום בהרבה מקרים. כאילו, הקשרים האלו הם ממש לא קשרים פשוטים הרבה מהמקרים. כן, לפעמים זה מעולה, אבל זה יכול להיות מסובך. ורבנן, אז מה הם יגידו? כמה עם הפנים לפנים? כן, לב האדם לאדם? לא. עדיין, אם לא תסכימו שזה הצד השני של אותו מטבע מהסיבות שכאילו, כאין עניינים כספיים בכיוון ההפוך, כפי שאמרת, רבי יהודה, אבל עדיין, אם מישהו שונאת אותי, אני אשנא אותם. ואנחנו כולנו מכירים את זה, אנחנו כולם בני אדם, וכשמישהו לא אוהב אותנו, הרבה פעמים זה גורם לנו לא לאהוב אותם. ולכן, אם יש שנאה בכיוון אחד, בגלל עניינים כספיים, השנאה יהיה גם בכיוון ההפוך, כן, אפילו אם אין עניינים כספיים, רק בגלל שהאחד שונאת את השנייה, אז השנייה גם תשנא את הראשונה. ורבי יהודה, מה הוא עושה עם זה? הרבה דברי תורה כתיב, המשפט הזה, כמים, הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, יש לזה משמעות אחרת לגמרי. רשי מסביר את זה בצורה טובה, אז בואו נסתכל ברשי. לפי פנים ולב שאתה נותן לתורה, לבך עומד לך להעמיד גרסה. אם יגעת בה תמצא, אם לא יגעת, לא תמצא. אוקיי? או לשנחרינה, אם רבו מסביר לו פנים, הוא מחכים. ואם לאו, אינו מחכים מרבו. זה אולי אפילו יותר עמוק. כאילו, הראשון זה פשוט, אם תעמיקו בתורה ותיתן לתורה פנים, אז אתה תקבל חזרה. או אם יש רב, ודווקא כשראיתי את המשפט הזה, איך שרב אלן הסבירו את זה, חשבתי על זה שלפעמים, כן, מישהו אומר, המורה שונאת אותי, כן, או מורה שונאת אותי, או המורה שונא אותי. הרבה פעמים כשאומרים את זה, זה בעצם... גורם למורה לסנוע אותו, כאילו אם אפילו אם הוא לא, הילד חושב שכן, ואז הוא מתנהג בצורה מסוימת, ואז באמת, כן, זה אחד גורר את השני. וזה יכול להיות גם לימוד תורה, אם יש רב ששונא אותו, הרי יהיה ממש קשה לו ללמוד, כן, כי ברגע שהמורה לא אוהב את התמיד, או אפילו התמיד וחושב שהוא לא אוהב, אבל אם הוא באמת לא אוהב את התמיד, בוא נשכח מי, אם התמיד חושב שכן, אבל אפילו אם הוא באמת, או אם הוא באמת לא אוהב, זה יגרום לתמיד לא לומר בצורה טובה, כולנו מכירים את זה. אוקיי. אמר רב אח בר אב, באו במערב, חמותה הבאה לאחר מכן, מהו? זה בקרה קצת מסובך. האם אנחנו מודאגים ולא מאמינים לחמותה שאולי בעתיד תהיה חמותה? איך אנחנו יודעים שמישהי בעתיד תהיה חמותה? אז אולי
בוא נגיד שיש לה יבם שלה, זאת אומרת, אני נשואה למישהו, ויש לו אח מאביו, האם אני אמורה להיות מודאגת מאמא שלו, כי יש לו אח רק מאביו ולא מאמו, אז יש אמא אחרת, היא לא חמותי עכשיו. אבל אם במקרה ואפולו ליבום, הרי היא תהיה חמותי. אולי היא לא נאמנת להגיד מת בעלי, כי למה? היא רוצה להגיד מת בעלי, משקרת. מה יקרה? האם בעצם אנחנו אומרים, ממס כעדת הדמית בר ונפלה כמי הבם וסניה לי או לא? האם היא בעצם אומרת, אני שונאת את האישה הזאת כל כך, כי אולי היא תיפול ליבום, ולכן כדי לדאוג לכך שהיא לא תהיה נשואה לבן שלי, יש לי פתרון. מה הפתרון? אני אגיד שמת בעלה בלי ילדים. היא תתחתן עם הבן שלי, הוא יחזור, יתברר שכן תצא מזה ומזה, היא לא תוכל להישאר נשואה לבן שלי, ואם כן, כן, פתרתי את הבעיה, היא לא תישאר נשואה לו בהמשך. אז אם אנחנו חוששים לחמותה שתהיה בעתיד, היא עוד לא חמותה, אבל היא חמותה בפוטנציאל, האם אנחנו אומרים שהאם היא תשיג מדעתה, האם היא תחשוב מקדימה שאולי ימות הבעל ונפלה לפני הבן שלי, וסניה לי או לא, האם היא שונאת אותה עד כדי כך או לא, שהיא באמת תתחיל לשקר. אז תשמע, בואו נאמר מכאן. אמרה, מת בעלי, אוקיי, רוצים למצוא מקרה דומה, עם מישהי שהיא כרגע, לא חמותה, אבל יכולה לחזור להיות חמותה, וזה יהיה קצת שונה, וזה בדיוק מה שהגמרא תדחה את זה בהמשך, בגלל שזה באמת שונה. אמרה מת בעלי, ואחר כך מת חמי. כמי שאומרת, הבעל מת, וגם חמי מת. זאת אומרת, שהיא אמורה להיות פתורה, להתחתן למי שהיא רוצה, וגם חמותה כבר לא חמותה, כי היא לא נשואה לבעלה, אבל גם מנסה להעיד על חמותה, שהיא יכולה להתחתן מחדש. אז עכשיו מה למדנו? אישה לא נאמנת לגבי חמותה. אז מה אומרים? תנסה ותיתור כתובתה. יכולה לסמוך על העדות על עצמה, אבל חמותה אסורה. עכשיו, למה היא אסורה? מה הייתה עם החמותה אסורה? למה שום דאמרינן לא בעל אמת ולא חמית, חמי אמית? ועד כאמר הכי לקלקולה לחמותה ודכם חב. סברה לבטח שאתה לא תתה תצטר. האם אנחנו חוששים שהיא באמת משקרת? כאילו זה שאנחנו לא מאמינים לה לגבי חמותה, זה כנראה כי היא משקרת. אם היא משקרת, היא משקרת על הכל. זאת אומרת, למרות שמעדין אפשר להתיר לה להתחתן על עצמה, כן? כי היא ידעה על עצמה, היא נאמן. ומה יקרה? היא ידעה על עצמה. ואז מה קורה? היא כבר לא קשורה לחמותה. וגם לא רק זה, בוא נגיד את זה במילים אחרות. ברגע שהיא טוענת שבעלי מת, היא כבר לא חלק מהמשפחה. החמותה היא לא חמותה, כי גם הבן לא נמצא בכלל. אז היא לא מתפקדת כרגע כחמותה. אז אם כן, למה אנחנו לא מאמינים לה לגבי חמותה? הרי היא לא שונאת אותה כרגע, היא לא עושה לה בעיה. אז מה שהם אומרים כאן, הסיבה, התקה אמרה אחי, הסיבה שאנחנו חושבים שהיא, כן, היא רוצה לקלקל אותה לחמותה, הוא דקמך אמנה לקלקל אותה, וסברה לבטר שאתה, כשהם כולם יחזרו מה יקרה, אם חמותה מתחתנת מחדש, הרי כשבעלה חוזר, גם שלה וגם של החמותה, הרי חמותה בעצם תהיה מחוץ למשפחה, ולא תהיה תצטער, אני לא תצטער אותי שוב, אוקיי? ואז זה פתרון מעולה, אוקיי? ואולי אפילו נקרא את זה ברשי, ברשי דבור מתחיל מי טיימה, הם אומרים כאן בשורה הרביעית שם, אף אגב דהשתה, הרי בנה של זו במדינת הים, ואין לי מועצלו לדבר על קלטה דברים רעים, אפילו הכי מסקה קל עדת על הכלכלה מעכשיו, כי איך ידיר לבטר שאתה כשישוב בעלי ובעלה תדחה לחרפות, ולא תהיתי לתרדן, כאילו היא לא תפריע לי בהמשך, כי תהיה ב... כן, זה בושה בעצם, היא תדחה בעצם מכל החרפה שבעצם התחתנה מחדש, וכן, ואז הוא הדין לחמותה הבעלה אחר מכן. תהנמי אחר מכן. שני המקרים זה, היא לא בדיוק מתקדת כחמותה עכשיו, אלא רק בעתיד. אז מה אומרים? אי אפשר להשוות, דו משנה הטעם, דירגי שלה צערה. לא. כאן, במקרה הזה, היא הייתה חמותה באיזשהו שלב, כן? על הסיפור, על הרגע הזה. אם כן, כבר יש לה שנאה עליה, ולכן יש חשש שהיא באמת, כן, תדבר עליה כך, אבל כשאנחנו מדברים על המצב של היבם הפוטנציאלי, אף פעם לא הייתה חמותה.
אז אין עדיין שנאה ביניהם, ולא חוששים שהיא תחשוב על העתיד, אולי היא תהפוך להיות חלק מהמשפחה שלי בעתיד. משנה הבאה, עד אומר מת ונישאת, כן, נראה כל מיני סיטואציות, שבה עד אחד יתירו לה להינשא, והיא נישאת. הוא בא אחד ואמר, לא מת, הרי זה לא תצא. עד אחד שבא אחרי עד אחד, לא. עד אחד נאמן כשתיים כדי להתיר רגונו, כדי לאסור אותם, לא, העד השני זה לא כלום. עד אומר מת, ושניים אומרים לא מת. Okay, מה אם באו שני עדים אבל אחר כך? אז אומרים, בגלל שבאו שני עדים, אף הפי שלא ניסית, לא מת, אף הפי שניסית, תצא. בעצם היא חוזרת להיות אשת איש, כן? וגם אומרים, יש לה גם שני עדים וגם חזקת אשת איש. כאילו, עד שהעד אחד הגיע, היא הייתה אשת איש. אז בעצם אנחנו מכריחים אותה לצאת מהנישואים. שניים אומרים מת, ועד אומר לא מת, אם שניים הגיעו בהתחלה ואמרו מת, ואז עד אחד אומר הוא לא מת, אף הפי שלא נישא, תנסה. כאן אפילו מתירים לה לנסה, למרות שיש לנו עד אחד שאומר שלא מת, העד הזה לא עומד בכלל בפני שניים. אז הגמרא מתחילה לדייק כל מיני דברים, ונראה שאלות שונות. תמה דניסת, אוקיי, המקרה הראשון, עד אחד אומר מת וניסת, ואז בא עוד עד ואמר לא מת, לא תצא. אבל זה נשמע שאם היא לא התחתנה עדיין, אז יש לנו עדות הכחשה, עד ועוד עד. אז תמה דניסית, הלא ניסית לא תנסה. והמראו לה, כל מקום שמינה תורה עד אחד, הרי כאן שניים, ואין דברים של אחד במקום שניים. ברגע שהיה עד אחד, זה כבר התירו אותה. אז לא משנה אם היא התחתנה או לא התחתנה. כן? זה אמור להיות שהיא בסדר. כי כל מקום שמינה תורה עד אחד, זה נשמע כשתיים. ואז בא עד אחד, ואחר כך אין מקום לזה במקום שניים. אז אומרים, הכי כמה. עד אחד הוא מרמת, והיא תראו על הנסה. זה לא שהיא חייבת להתחתן, היא חייבת היתר בית דין. יש שתי אפשרויות. או שבא עד אחד, היא תראו לה על הנסה, ואז בא עוד עד, אז אנחנו מתעלמים מהעד הזה. אוקיי? אפילו מי לא התחתנה. אוקיי? וזה מה שנקרא בפנים עכשיו. עד אחד הוא מרמת, והיא תראו על הנסה, ובא אחד ואמר, לא מת, לא תצא מהתרה הראשון. אבל אם לפני שתראו לה לנסה, באו עד אחד, ואז בא עוד עד, עוד עד אחד, זה עדות הכחשה, וזורקים אותה מבית הדין. אבל אם פסקו שהיא מותרת לנסה, אז כבר היתר עומדת במקום. עד אומר מת. אז עכשיו אנחנו במקרה השני, ושניים אומרים לא מת. אז מה למדנו? אף הפי שניסה, תצא, כי בעצם יש לנו עכשיו שני עדים נגד אחד. אז הגמרא אומרת, פשיטה, שאין דבריו של אחד, במקום שניים, ברור ששניים עדים, כן, הם יותר טוב מאחד. אז אומרים, לא צריך החידוש כאן בפסולי עדות וכרדרה מנחמיה. זה למדנו כבר בעבר. דיתן, רבי נחמיה אומר, כל מקום שהאמין התורה עד אחד, הלך אחר רוב דעות, ועשו שתי אנשים באיש אחד, כשני אנשים באיש אחד. יש שתי דרכים לפרש את זה. הדרך הראשון זה להגיד, כן, רבי נחמיה אמר, כשמאמינים עד אחד, הולכים לפי המספרים, אוקיי? ואז מה זה בא להגיד בעצם? עשו שתי נשים, לפי הפירוש הראשון, עשו שתי נשים באיש אחד, כמו, כאילו אם יש לנו שני פסולי עדות, וזה החידוש כאן, שיעידו, אז עשו רק שתי נשים באיש אחד, אוקיי? ואז בוא נגיד שהיה איש, העד הראשון היה איש, זה בדרך כלל עד פסול, עד קשר. נשים זה בדרך כלל עדות פסולה, כי נשים לא מעידים בדרך כלל, חוץ מבמקרים מסוימים, כמו מקרים של עגונות. אז עכשיו, כאן התורה האמינה עד אחד, אם כן, מה אומר רבי נחמיה, הולך רוב דעות, מה הכוונה? ששתי נשים נגד איש אחד, אם היה איש עד כשר, ובאו שני עדים פסולים, עשו אותם כשני אנשים באיש אחד. זה שווה לפסולות להעיד, הם בדיוק כמו כשרים להעיד, זאת אומרת, ששני עדים פסולים יכולים ללכת נגד עד אחד כשר. ואז זה החידוש כאן, שאם זה שתי נשים שבאות, נגד העדות אחד של עד אחד של גבר, הרי הפסולות, כן, הן בעצם חזקות יותר, כי הן נחשבים כמו שני גברים, והם יכולים לפסול את העדות, והאישה הזאת תצטרך להתחתן, להתגרש. כן, כאילו היא לא יכולה לשאיר נשואה לשני ולצאת מהנישואים. עכשיו,
אי בהתאמה, יש כאלה שמסבירים את זה בצורה אחרת, ואז הסבירו את המשנה בצורה אחרת. וכל המסבירים את רבי נחמיה בצורה אחרת. כל אחד עד האל אחד כשר מעיקרה, אפילו 100 נשים כאל אחד דמי. הרי נשים פסולות לא יכולות לעמוד אפילו 100 מהן נגד אל אחד כשר. Okay? אם האל הראשון היה גבר, כשר להעיד, לא קשור, כן, לא קרוב, לא שום דבר, הרי 100 נשים לא יכולות לעמוד נגדו. האישה הזאת נשארת נשואה. אלא כגון דעת אישה מעיקרה, מה שמדובר כאן, שכל מה אל אחד אישה או אל אחד פסול, ואז באו שני פסולים, או שתי פסולות, כאילו שתי נשים, נגד, אז נגיד, הולך אחרוב דעות. וזה המובן של רבי נחמיה. ותרצל את רבי נחמיה הח. רבי נחמיה אומר, כל מקום שהמין התורה עד אחד, הלך אחרוב דעות, ועשו שתי נשים באישה אחת, כשני אנשים באיש אחד. Okay? כאן, תקשיב, שתי נשים נגד אישה אחת, זה כמו שני אנשים באיש אחד, שבעצם שני אנשים תמיד מתגברים על איש אחד. אז שתי נשים לעומת אישה אחת, זה כמו שני גברים לעומת גבר אחד. אבל הם לא יכולו לעמוד נגד עד אחד כשר. ואז המקרה החידוש כאן, זה לא נגד עד אחד כשר, זה שנעמים לשתיהן נגד עד אחד פסול. Okay? אבל דווקא אם היה עד אחד כשר, לא נעמים לשתיים האנשים האלה. אז שתי דרכים להבין את המשנה לפי זה, למה זה לא היה פשוט? כי זה מקרה טיפה יותר מסובכת, שפחות היינו יודעים, אלא אם כן לומדים את זה, וזה כפי רבי נחמיה, פשוט שתי דרכים איך לפרש רבי נחמיה. אבל, כן, פשוט בואו נסיים את המשפט כאן, אבל שתי נשים באיש אחד, כפלגו פלגדם. זה יותר עידוד הקשה. מה החשיבות, אם זה עידוד הקשה? שתי נשים אומרים שהוא לא מת, אחרי שעד אחד אמר שהוא מת, הרי זה בדיוק כמו שראינו במקרה הקודם, אם כבר היה היתר ביתים, התירו אותה לנסה, הרי נתיר לה את אחד הזה, להתיר את האישה, האישה יכולה להתחתן, ואנחנו מתעלמים מהשתי נשים שבאות אחר מכן. כי הם רק נחשבים כמו איש אחד. צריך להחזיר אותנו למקרה הראשון. כמקרה האחרון במשנה, שניים אומרים מת, ועד אחד אומר לא מת, כי אחרי ששתיים כבר אמרו שהוא מת, אף פי שלא ניסית, תנסה. כאן אחי כן מתירני, כאילו מתירים, היא בעצם יכולה להתחתן אפילו אם עוד לא התחתנה. אז אחד אומרת מת, ואחד אומרת, סליחה, מייקה משמעו, שוב, מה זה בא ללמדינו? אז אומרים, בפסולי עדות הוא כדי רבי נחמיה, אז הוא בתר רוב דעות, היינו הך. אם זה בא בעצם להגיד לנו, כאילו ברור שאנחנו לא נקשיב, כן, אם אין אחד, סליחה, אם, כן שוב, אם שניים אמרו שהוא מת, ברור שלא נקשיב לאין אחד. ואם רוצים להגיד שאולי מדובר ב... שניים שהיו עדים פסולים, וכרבי נחמיה, כמו שאמרנו מקודם, אבל כבר למדנו, דין רבי נחמיה מהדין הקודם במשנה, אז זה לא יכול להיות. אז מהו דתם הכזרינה בת הרוב דעות לחומרה, אבל לכולה לא, כמה שמנה. אולי היינו אומרים, רק הולכים לפי רוב דעות, כשזה לחומרה. במקרה השני במשנה זה כדי לאסור אותה, כאן זה כדי להתיר, אולי לא הולכים לפי רוב דעות, כמה שמנה שגם הולכים לפי רוב דעות, גם להקל. כן, נתחיל את המשנה הבאה, או אפילו אולי נסיים, ובזה נעצור להיום. אחת אומרת מת, ואחת אומרת לא מת. Okay? זה עידוד הקשה. זו שאומרת מת, סליחה, לא, אנחנו לא בזה, טעות שלי. אחת אומרת מת, יש לנו שתי נשים של אותו גבר. אחת אומרת שהוא מת, והשנייה אומרת הוא לא מת. עכשיו יוצא משהו מוזר. כי כל אחד לא יכולה להעיד על חברתה, כי צרתה, נכון? אז ככה. מי שאומרת שהוא מת, הרי זו שאומרת מת תנסה, תתוק תובתה, כי זה מה שלמדנו, מידה על עצמה. אבל היא לא יכולה להעיד לצרה, כי היא לא נאמנת כלפי הצרה. אז זו שאומרת לא מת, לא תנסה ולא תתוק תובתה, כי היא עצמה לא חושבת שהוא מת, וגם צרתה לא נאמנת להעיד שהוא מת. אחת אומרת מת, ואחת אומרת נהרג. מה אם הם מתווכחים שתי הצרות על איך הוא מת? האם הוא מת במיטה שלו? או אם הוא נהרג, מישהו דקר אותו בחרב או משהו. רבי מאיר אומר, הואילו מכחישות זו את זו, הרי אלו לא ינסו. זה עדות הקשה, אנחנו לא יודעים. בטח הם משקרות, כן, אחד מהם לפחות. רבי יהודה ורבי שמעון אומרים, הואיל וזו וזו מודות שאין קיים, ינסו, מה זה משנה? הם, זה לא בדיוק עדות הקשה. כולם אומרים שהוא מת, שזה הבסיס, זה הדבר העיקרי, זה פשוט ויכוח איך בדיוק הוא מת. לא רואים את זה כך קשה. עד אומר מת, ועד אומר לא מת.
כן, אחד אומר מת, ואחד אומר לא מת. אישה אומרת מת, ואישה אומרת לא מת, אוקיי? בעצם כאן בא, עד אחד אמר שהוא מת, עד אחר אומר לא מת, עד הוא רכשה. אז גם אישה אומרת מת, כאילו על בעלה, ואישה, או זה לאו דווקא בעלה לדעתי, ואישה אומרת לא מת, הרי זהו כן רק שנייה, ברשי אומרים, הואיל ובת שנייה קודם שתראו על פי הראשונה, אפילו שנייה זו צרת, כן, אומרים כאן אפילו מה שנייה זה צרתה, אוקיי? אז מה אומרים? הרי זהו לא תנסה. כאן בגלל שהכל היה לפני שהחליטו ביתן על פי יד אחד, זה ידעו רכשה ולא תנסה. אנחנו נעמיק קצת יותר בזה בגמרא בשיעור הבא, שיש לבת שלום, שבוע טוב לכולם.